בדרך כלל משחקי גביע הם קשים, ראינו מה קרה לקבוצות, כל המשחקים הם מאוד מאוד צמודים והמשחק היה מהרגע הראשון בשליטה שלנו. אני חושב שהגענו לאין ספור הזדמנויות, לא ניצלנו אותן וחשוב היה לעבור לשלב הבא וזה מה שאנחנו עשינו. אתה יודע, נגד קריית שמונה וחצי השני לא הגענו להרבה הזדמנויות, אבל כשמגיעים ככה לכל כך הרבה הזדמנויות, אז קודם כל זה טוב, כי זאת אומרת, זה אומר שהדרך היא טובה, משחק אגפים היה טוב, נכנסנו, אבל אין ספק שהשחקנים הצעירים שלנו, כל אלה שהגיעו להרבה מאוד הזדמנויות, תורג'מן, חן עזריאל, גדיר, גולה, כל מי שהגיע להזדמנויות הוא... זה עניין של קבלת החלטות, הוא צריך את הזמן שלו, הם יותר ניסיון, הם יעשו גם יותר גולים. מה המצבו של יניב קטן? מתי הוא יוכל לחזור? אני מניח שיום שישי יתחיל להתאמן, ואני חושב שבסך הכל הפציעה שלו היא לא קשה, והוא מתאושש מזה. כן, השאלה, אתה יודע, השאלה מה זה יריבה קלה? אני חושב שכל משחק הוא אחר. לא נשאר לנו רק הגביע, אנחנו רוצים להגיע לאירופה דרך אחד המקומות, ואנחנו חותרים לשם. בגביע... עד היום יצא בתקופה שלי להיות פעמיים בגמר גביע ולא הצלחנו, אז אני מקווה שנגיע לגמר והפעם כן ניקח. שמע, גביע זה תמיד קשה, לא משנה נגד מי, ראינו אתמול כמה הפתעות היו, והיום יודענו שאנחנו צריכים מהרגע הראשון לבוא מוכנים ולתת את הכל למגרש כדי לצאת מפה מהתוצאה. עשינו את זה, לא משנה כמה קשה היה, חשוב שניצחנו. היום באמת אני חושב שהיינו בולט ועם כל ה-20-25 מצבים שהיה לנו. היינו כובשים קצת יותר גולים, היה קצת קל המשחק, אבל לא חשוב, חשוב לנצח ועשינו את זה. תשמע, זה בגביע, כמו אני אומר, כל משחק זה עושה לנו ללמוד שבגביע יש תמיד הפתעות ואנחנו צריכים להיות מוכנים. וכדי לא לקרות מה קרה להם, אנחנו צריכים להיות מוכנים תמיד.